מהי התפיסה הכלכלית-חברתית של נפתלי בנט, ראש ימינה? מפלגת ימינה טרם פרסמה מצע מפורט לבחירות 2021. למרות זאת, הצעירו במפלגה כי התמקדו ביציאה במשבר הכלכלי בעקבות הקורונה, ויפעלו לייצר 4,000 מקומות עבודה חדשים. בפועל, פועלו של בנט בתקופת שירותו הציבורי היה קידום רפורמת הקטנת מספר התלמידים בכיתות, חקיקת חוק קידום התחרות בענף המזון, ביצוע רפורמה במכון התקנים להקלה על יבוא חוץ, רגע לפני הקלפי. בואו נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה ונצביע למה שאנחנו מאמינים בו בפריימריז של ישראל.